שלום, קוראים לי יעל ואני נמצאת בקבוצה 2 של מגדר. בחרתי להשתייך לקבוצה העוסקת בנושא המגדר בשל הרלוונטיות הרבה של תחום זה לחיי האישיים והמקצועיים. כמחנכת בישראל אני רואה חשיבות רבה להעמיק את הידע בנושא וגם לדעת להשתמש בו בצורה נכונה. כיום אני עובדת בגני ילדים בהם נושא המגדר צץ בלי הפסקה. לדוגמה, שאלות אותן מעלים ההורים. למה הילד שלי מדבר על שפתונים כל הזמן? הוא יהיה הומו? למה הוא משחק דווקא בבובות ולא במכוניות? אני צריכה לדאוג? וגם כל מיני אמירות של נשות צוות שעובדות בגן, שגם הן אמירות שלא פשוטות, מורכבות. מסיבות אלה וגם מסיבות אחרות, אני מאמינה שמחנכות בישראל צריכות, מחויבות להרחיב את הידע בנושא ולדעת להשתמש בו בזמן הנכון ובצורה היעילה. תודה.